לנתיבות ישראל, עמוד למד ח', שורה 7. זה אחרי הערה 44. כלומר, אנחנו מדברים על הגאולה, שהגאולה היא חלק מהתורה, אבל יש כאלה שסילפו. אמרו שמצוות בטלות לעתיד לבוא. זה מאמר חז"ל, מצוות בטלות לעתיד לבוא. אבל צריך להבין מה הפירוש של המאמר הזה. יש אפילו צעדו הלאה, אמרו שעכשיו זה כבר יומת המשיח, ולכן לא חייבים לקיים מצוות. מצוות זה בשביל העולם הזה, לא בשביל העולם הבא. אם כן, קודם כל, מצוות בטלות לעתיד לבוא, לעתיד לבוא זה רחב מאוד, לעתיד לבוא. זה מתחיל מחר וזה נמשך מיליונים שנים, כמו שכותב הרב קוק באיגרת, שכשיש סתירה על מאמרים לגבי לעתיד לבוא, לא קשיא, לעתיד לבוא כל כך ארוך, אפשר להכניס כל הדעות. בית הוא אומר, מצוות בטלות, הכוונה שהמציאות תהיה אחרת, לכן המצוות לא יהיו שייכות. למשל, נאכל רק בשר, איך קוראים לזה? מתורבת. שיש לזה טעם בשר, מראה בשר, אבל זה לא בשר. או נשתה רק חלב סויה. אז זה ניסור בשר בחלב. לא שמצוות בשר וחלב בטלה, אלא בשר וחלב בטלים. ולכן המצווה הזו בטלה לעתיד לבוא. כי זה, המציאות תהיה אחרת. אחר כך הוא אומר עוד משהו. אבל על חיי עולמנו זה. בעולם הזה התורה היא נצחית. וימות המשיח זה חלק מהעולם הזה. זה לא עולם הבא. אין אך לך בעולם הזה, אין אך בעולם הבא. אם אתה משיח, תחיית המתים. כלומר, זה הקבלה. לעתיד לבוא, תחיית המתים. טוב, תחיית המתים זה באמת דבר שאנחנו לא מתחילים להבין. הוא מת והוא פתאום הוא חי. אז תחיית המתים זה לעתיד לבוא. אבל יומות המשיח זה עולם הזה. רמב״ם, הלכות תשובה, פרק ט', הוא אומר, יומות המשיח זה בעולם הזה, אלא שתחזור המלכות לישראל. טוב, תחזור המלכות לישראל זה לא רק חילופי שלטון,
זה מטביע חותם על כל החיים, אבל זה בעולם הזה. הרמב״ם גם כותב שבהלכות מלאכים פרק י' א' פרק י' ב' שמוזכרים פה בהערה 43, שבימות המשיח חוקי הטבע לא ישתנו. אותם חוקי הטבע, צריך לאכול, צריך רופא, צריך לעבוד וכן הלאה, אלא תחזור המלכות, שזה דבר עצום. אם כן, אבל על חיי עולמנו הזה, שימי המשיח באים ומרוממים ומשחררים אותם במדרגה העליונה ומעמד היהדות המעשית בתוכם. ימות המשיח זה העולם הזה, אבל זה העולם הזה מרומם ומשוכלל בדרגתו העליונה. ימות המשיח זה העולם הזה, איך שעולם הזה יהיה, חייב להיות, אמור להיות, בנוי להיות. עולם הזה אידיאלי, זה ימות המשיח. זה לא עולם אחר. חוקי הטבע, אותם חוקי הטבע. חוקי הטבע הם חוקים טובים, מאוד מאוד. אלא האדם משתמש בהם לרע. אפשר להשתמש בחשמל לטובה, אפשר להרוג אנשים. ימות המשיח זה העולם הזה הכי משוכלל שאפשר. אבל קודם אמרת שתחזור המלכות לישראל. רגע, הרמב"ם בהלכות שם, מלאכים י"א י"ב, זה ראשית ימות המשיח. בזה זה מתחיל. אבל כתוצאה מזה תהיה מהפכה בעולם, חברתית וכו' וכו', ורוחנית. אפילו כתוב בגמרא ברכות סוף פרק ה', מאמר חז"ל שהרמב"ם מביא, אמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד. זה בניסוח אחר, תחזור המלכות, שיעבוד מלכויות. בגלות אנחנו משועבדים למלכויות, בימות המשיח אנחנו לא משועבדים למלכויות. אז היום אנחנו לא משועבדים. א', חצי עם ישראל בגלות משועבדים, וגם פה בארץ אנחנו חייבים להתחשב בתכתיבים שלהם וכו', לצערנו. אבל זה לא גלות. אז רגע, אז היא גאולה או לא גאולה? התחלת לי גאולה. זה גאולה, זה לא גאולה שלמה. אתה לא יכול לומר שזה לא גאולה. אתה לא יכול לומר שזה גאולה שלמה. לפעמים יש מצבי ביניים, מצבים מורכבים. היהודים עכשיו בגלות מסכנים, מפחדים פחד מוות. יש התפרצויות אנטישמיות, נאציות בכל מקום. אבל שם אין צהל. ולא יודעים כמה הצבא המקומי, המשטר המקומי תיגן עליהם. יש פה, חזר, שיבוד מלכויות, אבל אין שיבוד מלכויות. אז
בגמרא שם, זה מחלוקת. כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח. אבל עתיד לבוא, אין הוראתה אלוהים, זולתך יעשה לך כלו. כך אומר רבי יוחנן. כל מה שכתוב בכל הנביאים, זה ימות המשיח. אבל עתיד לבוא, אפילו הנביאים לא, השם לא הודיע. הוא שמע לחולק עליו. הוא אומר לו, אין בעולם הזה מתי משיח, אלא שהוא נוכחות בלבד. וכל מה שכתוב בנביאים, זה לא ימות המשיח. זה אחרי ימות המשיח. וכי זה המחלוקת. יש ימות המשיח, אחרי ימות המשיח. רבי יוחנן, כל מה שכתוב בנביאים, זה ימות המשיח. אחרי ימות המשיח, הנביאים לא דיברו. שמואל, כל מה שכתוב בנביאים, זה אחרי ימות המשיח. חוץ מדבר אחד, אין שעבוד מלכויות. מניין לשמואל, מה ההוכחה שלו? שנאמר, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. כלומר, גם בימות המשיח יהיו עניים. לא יחדל אביון מקרב הארץ. אפילו בימות המשיח. בשלבים יותר מתקדמים, אומר הרמב״ם, בסוף פרק י"ב, הארץ תמלא השפע, לא יחסר כלום. אבל בהתחלה יהיו עניים. אביון. יש מחלקים עני ואביון. עני הוא מצב כלכלי לא טוב. אביון הוא בבוץ. יש אומרים מתנות לאביונים. ממש משאביון, הוא צריך אוכל. אז זה מה שבימות המשיח יהיו אביונים. זה סקנדל, זה השערוריה הכי נורא שיכולה להיות. אז למה אתה לא עושה משהו? כמו שאומרים הפוליטיקאים, מה, תעשה משהו? זה לא הולך ככה, תעשה משהו. מה הוא יעשה? שעבוד מלכויות, הוא יודע מה לעשות. יש צבא, לוחמים. מעולה. אבל מה ששני, אם אתה רוצה, לקחת בכוח מהעשירים, חוק, אתה חייב לתת את כספך, גם לא יקרה. אבל זה משטרה. זה משטרה. הרבה עשירים, בגלל המיסוי, המיסוי עוזר לעניים. המפעלים שלהם בחוץ לארץ. אם אתה תכביד יותר מדי על המיסוי, הם יעבירו את המפעלים בחוץ לארץ, יהיה עוד יותר קשה. מה, אז המשיח יחזיר? מה שעכשיו במדינות הנורמליות, כולל מדינת ישראל, המצב של העניים, איך שהוא גובר, זה לא ברגל, זה מאבקים עצומים של הפועלים. והפגנות, ושביתות, ומהפכות, ומלחמות. זה לא ככה זז. תלמדו היסטוריה. שמאה שנה, 200 שנה, 200 שנה. חוק, אסור להסיק במכרות ילד מתחת לגיל 8. אתם מבינים? אז בהתחלה
שלטון המלך, שלטון האצילים, הם חיים להם בארמונות, ואדם אין לו חלון בבקדה. אחר כך, שלטון הבורגנות. היום זה שלטון הבורגנות. אין היום מלך או אצילים בארץ או באמריקה. זה שלטון הבורגנות. שלטון העשירים. הם מושכים את החוטים. אז משיח, תעשה משהו. רגע, רגע. יש בעיות יותר תרופות. מה למשל? חמאס, אוקיי? לאט, לאט. אז שמואל אומר, אין בימות המשיח, אין בין העולם הזה בימות המשיח, אלא שיבואים נולחיות בלבד, שנאמר, כי לא יחדור לביון מקרב הארץ. לא בגלל שהוא קפיטליסט, ולא אכפת לו שיהיו אביונים, אלא בגלל שיש יותר דחוף. שלא יהיו פוגרומים ולא יהיה שואה, ואין לנו ממלכה, ואז לאט לאט נשתפר, לא לדאוג. כולם יהיו עשירים. עשירים יהיו עשירים. העניים יהיו עשירים. כולם יהיו עשירים. בימי המלך שלמה, זהב לא נחשב. כל כך היו עשירים, כולם. פסוק אחר, זהב נחשב כאבנים. סתירה. בסדר, סתירות כאלה נסתדר. עושר מופלג. מה אכפת לי? שהעשירים ישארו עניים. העיקר שעניים יהיו עניים, ויהיו עשירים. ראש ממשלת אנגליה, הגברת תאצ'ר, סוציאליסטית, כשהיא גמרה את התפקיד, עשו לה מסיבה, ראיתי ביוטיוב, שלחו לי, מישהו אמר לה, תראי, הפער, את סוציאליסטית, אבל הפער בין עשירים ועניים גדל בזמנך. היא אמרה, מה אתם עדיפים? זה או זה? הבנתם את התשובה. זה, פער קטן, זה, פער גדול. נכון. צודקת. לא אכפת לי שפער גדול, שאתה תרוויח 100,000 שקל לחודש, והוא 100 מיליון לחודש, לא אכפת לי. אני מעדיף מאשר אתה מרוויח 5,000 והוא 20,000. אבל זה בהתחלה. אחר כך הוא אומר, זה ישפיע. מרומם, הוא משכלל. ימי המשיח. זה הרבה זמן ימי המשיח. לא יודע כמה זמן. 100 שנה. 1,000 שנה. ימי המשיח. באים ומשכלים, הרומאים משכלים אותם במדרגה העליונה. הוא מעמד היהדות המעשית בתוכם. מה זה מעמד היהדות המעשית? מה זה יהדות המעשית? כתורה מצוות. גם זה ישתכלל. כולם ילמדו תורה. יצפוף פה, כבר צפוף, זה הפטנט, אז לא יכבדו מה שיש פה,
ככה אתה צפוף מראש, אז אתה לא צריך לדאוג שיהיה יותר צפוף עוד 100 שנה או 500 שנה. ויקיימו מצוות, הכל יתעלה. בזכות תחזור המלכות לישראל. בגלות, התבוללות, יהודים הופכים לגויים, מדינת ניו יורק, 56% נישואי תערובת, 95% נוער, לא אכפת להם תערובת. נס, הפרש, 20%. צרפת, 85% נישואי תערובת. פעם אמרתי לרב חב"ד בחוץ לארץ, שהוא אמר, גם בארץ יש נישואי תערובת. אמרתי, כן. 0.04%. אמר, זה לא משנה, זה עיקרון. לא הבנתי מה שהוא אומר. בקום המדינה, 400 תלמידי ישיבות. השנה 130,000. אז מתקדמים במדינת הכופרים. כמו שהטורי קרתא קוראים למדינה, מדינת הכופרים. במדינת הכופרים איננו מאמינים, איננו מאמינים, ובחוקותיהם איננו מסחשבים, איננו מסחשבים, בדרך התורה נלך, באש ובמים, לקדש שם שמיים. ויש טוענים שאין להם שיר כזה. אני לא יודע, אז זה לא משנה, שיר יפה. אתה צודק, יש פה אחוז מאוד קטן של גויים, ולכן יהיה פחות נישואי תערובת, אבל אם היה פה יותר, אז זה שמישהו מוכן להתחתן, יכול להיות שיש עוד הרבה, פשוט אין לו אמצעים פוטנציאלית. אתה צודק. אמנם יש גויים, כמה מיליונים. אבל הם מתנהגים בצורה כזאת, שזה מונע נישואי תערובת. אם במקום 2-3 מיליון ערבים, היו פה 2-3 מיליון סקנדינבים, אוי ובוי, מה היה קורה? ובכל זאת, המצב יותר טוב. הרישות של הערבים היא חוסמת נישואי תערובת. זה עצוב שאין דרך אחרת, אבל הקדוש ברוך הוא לא שואל אותנו שאלות. ומעמד היהדות המעשית בתוכם. זה פועל, כלומר, על עולמנו, חיי עולמנו זה. זה פועל, מה זה זה? הרעיון של מצוות בטלות לעתיד לבוא, שזה עולם אחר לגמרי, כי יום אתה משיח זה עולמנו, אז המאמר הזה הוא לא שייך עכשיו. איך הוא פועל? כמו שפועל על הבורסה, למשל, הרעיון של קביעת השמש עם שיטתה כולה, העתידה, באחרית הימים, על פי הציורים של לימודי המציאות החדשים. על פי המדע החדש, השמש תיחבא. אז צריך להשפיע על הבורסה, כי זה יהיה... כן, כן. מתי השמש תיחבא? כידוע, השמש היא כור גרעיני, או ליתר דיוק, כור מימן. 4 אטומים של מימן מתלכדים ועושים אטום אחד של הליום. כי המימן יש... פרוטון אחד, והאליום יש שני פרוטונים ונטרונים. אבל יש אנרגיה רזרבית, וזה האנרגיה של השמש.
האנרגיה של השמש זה מהפיכת חמצן מימן לאליום. המילה אליום באה מהמילה אליוס ביוונית, שמש. אבל זה תהליך ארוך. לפי החשבון, עוד מיליארד שנה השמש תיחבא. כמו המרסה שהסביר את זה, אחד נכנס אל הארץ, אמר, כמה אמרת אדוני הפרופסור? מיליארד שנה. חשבתי שאמרת מיליון שנה, אז הוא נכנס ללחץ. אני באמת לא יודע מה יהיה עוד מיליארד שנה שהשמש תיחבא. יהיה חימום, מטפלים בזה במשרד, אבל אני לא יודע מה יהיה פה. אבל בינתיים זרום. זה לא משפיע על מחיר המניות בבורסה. אגב, מחיר הדולר עולה, מחיר השקל עולה כל הזמן. כלומר, בשווקים הבינלאומיים, של שווקי הממון, לא מתחגשים במה שיש פה. הדרמה, מתחשמים, ומחיר השקל עולה. אז אם שלכם דולרים, מהר, מהר, להמיר לשקלים. אבל אין לי כלום. המשנה, כלום דולרים, תחמיר, תמיר לכלום שקלים. אם כן, הוא אומר, כמו שפועל על הבורסה, למשל, זה ציטוט מהרב קוק. יגרות הרי יגרת ממדלת המונון הלב. זה יגרת לרב אלכסנדרוב, שטען שם את הטיעון הזה. א', עכשיו זה לעתיד לבוא, זה יותר אופטימיסט. כל העולם כבר טהור וקדוש ונפלא ופילי פלואים, כן. הוא כותב את זה לפני השואה, כן, כן. ולכן לא צריך לקיים מצוות. טוב. האם כל העולם קדוש ונפלא? נעזוב את הדיון. אף על פי שגם מלחמת העולם הראשונה, זה היה דבר היום ונורא. 25 מיליון הרוגים, אותו מספר פצועים ונכים. כל כך הרבה סבל. זאת הייתה יוזמת גרמניה. קייזר וילהלם. כמובן, כשגרמניה נפלה, הוא התפטר, הגלה את עצמו למקום אחר, ואמר, נאנח ואמר, לא חשבתי שזה מה שיקרה. אפשר לשאול אותך, אז מי חשב? למה אתה רוצה? הוא לא חשב. אבל זה לא מנע ממנו אחר כך להביע הערכה חלקית להיטלר. למה אני מצטט את זה? אם תשאל את החמאס בעזה, הם לא חשבו שזה מה שיקרה. אז מה? אם הם לא חשבו? אלא מי? מה היה צריך לחשוב? אנחנו היה צריכים לחשוב. אז הקיצור, הם לא רצו שזה מה שיקרה? מה? הם לא רצו שזה מה שיקרה, החמאס? לא. הם לא חשבו שיחטפו בחזרה כל כך. איך אני יודע? אני לא יודע, אני מכיר את הערבים כבר 1,500 שנה. אני מתעדכן כל 500 שנה. הרמב"ם מתאר במורה נבוכים. הכיר אותם בעל פה. גם במורה נבוכים, גם באיגרת תימן. הוא מביא פסוק ארבע מילים. אנחנו לשלום והם עלי מלחמה. סיכם כל העיתונים. אתם לא צריכים לקנות עיתונים. את הכסף, תתרומו לי צדקה. כמו שפועל על הבורסה, למשל הרעיון,
של קביעת השמש עם שיטה עם זה הרב אלכסנדרוב שאמר מצוות עכשיו העולם כבר אידיאלי זה החלום חלום אופטימי דמיוני שעכשיו העולם כולו צדק למדנו מלחמת העולם הראשונה וזה אופטימיות עיוורת ולא נרדמו בשמירה אחר כך מלחמת העולם השנייה הרבה יותר גרוע 56 מיליון הרוגים ומתוכנו 6 מיליון איי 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 אז הרב אלכסנדרוב אחר כך הוא אמר עוד דבר שני מצוות זה כדי לחנך אבל העולם מחונך תראה כולם אנשים מכובדים מוסריים תרבותיים אז לא צריך יותר מצוות קודם אמרנו אנשים לא כל כך מכונחים תרבותיים אבל גם המצוות זה לא רק בא לחנך אותך להיות חינוכי תרבותי מצוות להיות קדוש ודבקות אלוקית עליונה חסידות, קדושה רוח הקודש להתענג על השם והרעיון הזה שמצוות בטלות לעתיד לבוא אומר לו הרב קוק שם אין הזה נפקא מינה היום אנחנו לא אז עם שיטתה כולה העתידה באחרית הימים על פי הציורים של לימודי המציאות החדשים מה זה לימודי המציאות? מדע המדע החדש המדע החדש אומר שהשמש תיכבה המדע הישן לא ידע בדיוק מאיפה באה האנרגיה של השמש המציאות תיאוריות לא יודע מה שיבריאים עכשיו יודעים שזה תהליך התלקטות אנרגיה אטומית זה פיצוץ אטומי פה זה חיבור פיל פלואים השמש רואים את השמש צריך להודות לקדוש ברוך הוא המלך המשיח המקווה והמובטח אנחנו מקווים אבל מקווים זה חלש אדם יכול להבין את זה חלש אני מקווה לא, מובטח עוד לא עבדה תקוותינו עוד לא אבל זה יכול לבוא לא, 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 לא. שיר האמונה לעד חיה בלבבינו האמונה הנאמנה או, או יותר חזק בסדר, בינתיים נשאיר התקווה לעד חיה בלבבינו זה המנון העזרה, נכון? יש פה מישהו מהעזרה? אריאל. מה? אריאל. אריאל, אריאל. נכון. בני עקיבא המנון אחר. אבל כל אחד ילך, הנה אתה מבני עקיבא, רואים מיד. כל אחד ילך איפה שהוא רוצה. כל ההמנונים טובים. אריאל, אריאל. המקווה והמובטח נעשה מוחזק ומוכר למשיח איך אני יכול לדעת מי המשיח? כל חודש באחר אומר אני המשיח תהיה בריא אבל איך אפשר לדעת? שאלה טובה מדי פעם בא אליי אחד אומר אני המשיח תהיה בריא פעם אחד נתנד לי שהוא המשיח, כבר לא היה לי כוח לא, והוא רצה שאני אקדם את מעמדו, שהוא יהיה מלך אמרתי, אני לא עוסק בפוליטיקה תשאל את השכן שלי ממול הרב בנימין אלון, זכרונו לברכה בערב היו לי נזיפות מצפון שזרקתי עליו הזה. הוא אומר הרב בנימין, לא, לא, לא אמרתי לו, אתה משיח? כן משיח צריך לקבץ כל נתחי ישראל תקבץ כל נתחי ישראל ואני אנשק לך את הנעליים עוד, עוד. אז זה אחד הסימנים אז יש
אף על פי שפעם בא היה נחמד, הסוג, כן? אני המשיח, ואת, אני אשתו המשיחה. או לפחות שלום בית, לפחות לא רבים, לא, זה כבר משהו. אז זה, ויש אחד, והיה בגוש כתיב, שכחתי שמו. עדיין טוענים שהוא המשיח. איך קוראים לו? ניר בן ארצי, אחד כזה. שהוא המשיח. אז אחד שהיה בגוש כתיב, כל שבוע, כל כמה ימים היה שולח לי מכתב והייתי עונה, אז אחר כך קיבצתי את המכתבים, זה נקרא... בין אור לחושך? איך? בין אור לחושך? בין אור לחושך. עכשיו זה מסונף לספר נר ראשון לילה. זה יגרות על זה. הוא אפילו טבע אותי לדין תורה. טוב, הלכתי בדין רבני. בדין רבני בזה. הקשיב לו, אם לא הקשיב לי, לא היה צריך, אמר, אסור לך להמשיך לעזרת שתת המשיח. אליי הייתה רק טענה אחת. למה אתה התעסקת בו שהוא משיח? יש עוד הרבה. למה לא הרבה, למה רק הוא? אמרתי, זה לא מקצוע שלי, זה פנו אליי בזה, עניתי בזה. גם הרבי מלובביץ' יש טוענים של המשיח, יחי אדוננו המלך המשיח. אבל זו שאלה רצינית, איך אני יכול לדעת מי המשיח? כן, כדי שיהיה מוחזק ומוכר למשיח, מי אותו? הוגה בתורה, עוסק במצוות, כדוד אביו, כתורה שבכתב, ותורה שבעל פה, ויקוף כל ישראל יחבר, חזק ויתקע, ולכם ילחמות השם. הוא מביא פה ארבע תנאים. יש שישה תנאים, כדי ש... אבל זה לא מעניין אותנו כרגע. מעניין אותנו מה שכתוב פה. הוגה בתורה, עוסק במצוות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ויקוף את כל ישראל אלך בה בתורה לחזק ויתקע. אז אתה רואה שהגאולה זה לא ביטול המצוות. שהמשיח... הוא מקיים תורה ומצוות, כפי תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זאת אומרת להגיד, כן, כן, מצוות. הוא הולך עם סנדלים תנכיות, ויקיים את התנך על פי פירוש תנכי מודרני. לא, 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 לא. ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים, ואפילו כופה את העם. אז ששם, ראינו פה ארבע תנאים. עוסק בתורה, הוגה בתורה, שתיים, עוסק במצוות, שלוש, כופה את כל עם ישראל לחזק את התורה. ארבע, ילחם ילחמות השם. יש עוד שני תנאים לפני כן. מלך, מזרע דוד. הוא צריך להיות מלך. ראש ממשלה זה לא מלך. מלך מרכז כל הסמכויות. בית, מזרע דוד. אז הוא בחזקת משיח. הם מכירים את המושג חזקה. אתה בחזקה שאתה יהודי, יש לך הוכחות? לא, חזקה. בסדר, מזל טוב, תחתן. אחר כך יש עוד ארבע תנאים שיהיה ודאי משיח. ניצח את כל האויבים מסביב, בנה בית המקדש במקומו, קיבץ כל נתרי ישראל, הצליח בכל. אז הוא ודאי משיח. כן? לראש ממשלה אין לי משיח. מה? לראש ממשלה, אין דין מלך? תלוי במה. קצת. יש חלק מסמכויות המלך, יש בשלטון, בממשלה. אבל לא ממש כל הסמכויות של מלך. פעם ביקר פה בארץ, לא ביידן, לפני כן. אובמה, נשיא ארצות הברית. שאלו אותי, האם לברך את הברכה על המלכים? אז כתבתי תשובה, שהוא לא מלך, ובגלל נימוקים אלה ואלה, פרסמו בעיתונות.
אבינר אומר לו, אובמה, אתה לא מלך. זה נכון. אבל איזה מין סגנון זה. סגנון מטריס, אתה לא מלך. אז יש 10 תנאים. אז הרבי מלובביץ' הוא לא ממלא כל התנאים. אז פעם ראיתי חוברת, פללתי בית כנסת, חב"ד או לא חב"ד, חוברת חב"ד, שנשאל רב הגאון מחב"ד פוסק, הוא אומר שכתוב בגמרא, מה שמו של המשיח? תלמידי רבי שילה, שילה, תלמידי רבי ינאי, ינן, תלמידי רבי מנחם, מנחם, תלמידי רבי מנחם, נחמיה. וכולם צודקים, כי הרב שלכם הוא רב גדול שלהם, אז יש בו ניצוץ של המשיח, והמשיח מורכב מכולם. אז אפשר לומר שהרבי מלובביץ' הוא ניצוץ של המשיח, והמשיח כולל גם את הרבי מלובביץ'. אגב, פה כתוב שהמשיח ילחם מלחמות השם. מה הצבע של החמור של המשיח? יש אומרים לבן, לא. בגמרא כתוב 100 צבעים. זה משל. אין חמור כזה. אבל מה צבע הבגדים של המשיח? זה יודעים. חכי. כי הוא ילחם מלחמות השם. אי אפשר ילחם עם מעיל כזה כחול, מתלכלך. נעשה בסוף ממילא חכי, מרוב לכלוך. אז הוא ילחם מלחמות השם. אז כמובן, חב"ד אומרים מלחמות השם, זה מלחמה של תורה. אבל הלכות מלכים ומלחמות, לפני זה מתוארות כל מהמלחמות שהמלך צריך ללחם, זה מלחמות נגד אויבים. ומה עם מלחמת השם? מלחמת השם כתוב פה, קוף יקוף, כל ישראל ילך בא וחזק ותקע. זה מלחמה רוחנית. אבל מלחמות השם זה מלחמה נגד אויבים. אבל לענייננו, העיקר, אתם אומרים מצוות בטלות לעתיד לבוא, בימות המשיח, שום דבר לא בטל, לא רק שלא בטל, אלא יותר. כמו שאמר קודם, שכלול, איך הוא אמר, מרומים ומשכללים. איפה זה כתוב פה? יקוף את כל ישראל ילך בה ולחזק ביתקע. לחזק ביתקע, הכוונה, לחזק את הצדקים ודברים כזה. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.